מלא רחמים שוכן המרמים. המצא מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה במעלות קדושים ותארים כזה הרקיע לנשמות ששת המיליונים הנשים נשים וטף שנהרגו ושנשרתו ושנשרפו ושנחנקו ושנגמרו חיים בידי הנאצים ועוזריהם ימח שמם ושהלכו לעולמם על קידוש השם. עבור שאנו מתפללים לעילוי נשמתם לכן, לכן, לכן כנפל לעולמים ויצרור ויצרור החיים את נשמתם לגן שלום על משכבם ונאמר ונאמר אמן. בבקשה לשבת.